פרק כ"ג. ואלה דברי דוד האחרונים, נאום דוד בן ישי, ונאום הגבר הוקם על משיח אלוהי יעקב, ונעים זמירות ישראל. רוח אדוני דיבר בי, ומילתו על לשוני. אמר אלוהי ישראל, לי דיבר צור ישראל, מושל באדם, צדיק, מושל יראת אלוהים. וכאור בוקר יזרח שמש, בוקר לא עבות, מנגה ממטר, דשא מהארץ. כי לא כן ביתי עם אל, כי ברית עולם שם לי ערוכה וכל ושמורה, כי כל ישעי וכל חפץ, כי לא יצמיח. ובלי יעל כקוץ מונד כולהם, כי לא ויד ייקחו. ואיש ייגע בהם, ימלא ברזל ועץ חנית, ובאש שרוף יישרפו בשבת. אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, יושב בשבט תחכמוני ראש השלישי, הוא עדינו העצני על 800 חלל בפעם אחת. ואחריו אלעזר בן דודו, בן אחוחי, בשלושה הגיבורים עם דוד בחורפם בפלישתים, נאספו שם למלחמה, ויעלו איש ישראל. הוא קם ויח בפלישתים עד כי יגעה ידו, ותדבק ידו אל החרב, ויעש אדוני תשועה גדולה ביום ההוא, והעם ישובו אחריו אך לפשט. ואחריו שמע בן אגי הררי, ויאספו פלישתים לחיה, ותהי שם חלקת השדה מלאה עדשים, והעם נס מפני פלישתים. ויתייצב בתוך החלקה ויציליה, ויח את פלישתים, ויעש אדוני תשועה גדולה. וירדו שלושה מהשלושים ראש, ויבואו אל קציר, אל דוד, אל מערת עדולם, וחיית פלישתים חונה בעמק רפאים. ודוד אז במצודה, ומצב פלישתים אז בית לחם. ויתאווה דוד ויאמר, מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער? ויבקעו שלושת הגיבורים במחנה פלישתים, וישאבו מים מבור בית לחם אשר בשער. ויסעו ויביאו אל דוד, ולא אבה לשתותם, ויסך אותם לאדוני. ויאמר, חלילה לי אדוני, מעשותי זאת, הדם האנשים ההולכים בנפשותם, ולא אבה לשתותם, אלה עשו שלושת הגיבורים. ואבישי אחי יואב בן צרויה, הוא ראש השלושה, והוא עורר את חניתו על 300 חלל, ולא שם בשלושה. מן השלושה הכי נכבד, ויהי להם לשר, ועד השלושה לא בא. ובניהו ובן יהוידע, בן איש חיל, רב פעלים מקבצאל, הוא היכה את שני אריאל מואב, והוא ירד והיכה את הארי בתוך הבור ביום השלג. והוא היכה את איש מצרי, איש מראה, וביד המצרי חנית. וירד אליו בשבת, ויגזול את החנית מיד המצרי, ויהרגהו בחניתו. אלה עשה בניהו בן יהוידע, ולא שם בשלושה הגיבורים. מן השלושים נכבד, ואל השלושה לובה, וישימהו דוד אל משמעתו. עשה אל אחי יואב בשלושים,
אל חנן בן דודו בית לחם. שמע החרודי, אליקה החרודי. חלץ הפלתי, עירה בן עיקש התקועי. אבי עזר הענתותי, מבוני החושתי. צלמון האחוחי, מהרי הנטופתי. חלב בן בענה הנטופתי. איתי בן ריבי מגבעת בני בנימין, בניהו פרעתוני, הידי מן נחלי געש, אבי עלבון הערבתי, עזמוות הברחומי, אל יחבל השעלבוני, בני ישן יהונתן, שמע ההררי, אחיעם בן שרר הררי, אליפלת בן אחסבי, בן המעכתי, אליעם בן אחיתופל הגילוני, חצרי הכרמלי, פערי הארבי, יגאל בן נתן מצובה, בני הגדי, צלק העמוני, נחרי הבארותי, נושא כלי יואב בן צרויה, עירה היתרי, גרב היתרי, אוריה החיתי, כל 37.